ערב טוב ושבוע טוב. 10 חודשים לאחר שמגפת הקורונה הגיעה אל ארצנו, הערב יחל מבצע לתת כתף. המבצע במסגרתו כל אזרח ישראלי שירצה יוכל לקבל חיסון נגד נגיף הקורונה. בעוד זמן קצר, ראש הממשלה בנימין נתניהו ושר הבריאות יולי אדלשטיין יהיו הראשונים לקבל את החיסון במסגרת המבצע, ואנחנו כמובן נעביר לכם שידור חי ממעמד זה, וכן מהצהרה משותפת שלהם לאחר מכן. מבית החולים שיבא תל השומר. ילוו אותנו במשדר המיוחד הערב פרופסור יונתן הלוי, נשיא בית החולים שערי צדק, דוקטור לימור סמימיין דרש, לשעבר יועצת לקבינט הקורונה, וכן דוקטור רן ברץ, לשעבר מוביל תחום ההסברה במשרד ראש הממשלה. פרופסור הלוי, אני רוצה להתחיל איתך את המשדר המיוחד שלנו. אז בעצם ממחר בבוקר, באופן רשמי, אזרחי ישראל לפי תיעדוף מסוים, מתחילים להתחסן. איך בדיוק אמור להתנהל המבצע הזה? טוב, מתחילים מחר בבתי החולים הגדולים בישראל, נדמה לי שבשבעה בתי חולים, שכל אחד מהם מקבל עוד הלילה, שעה יותר מאוחרת, 975 האצוות, הם בקבוצות של 975 בקבוקוני חיסון. כל בית חולים פנה לכלל העובדים שלהם וביקש רישום מוקדם. גם אצלנו בשערי צדק רשומים כבר למעלה מ-1,500 עובדים, וכל בית חולים נערך במתחם מיוחד על מנת שתהיה הפרדה בין המתחסנים, כאשר בכל מתחם כזה יוכלו לחסן כ5 או 6 מתחסנים בשעה. הרישום המוקדם הוא על פי שמות, והאחיות תזרקנה את החיסונים מחר. אני מתוכנן לקבל מחר ב-8 בבוקר. אתה ומנכ״ל בית החולים, פרופסור עופר מרין. אנחנו כרגע שומעים שיש קולות בציבור הישראלי, על פי סקרים, קרוב ל-30% שלא רוצים להתחסן. מה דעתך על התופעה הזאת? אני הייתי משנה את זה. זה לא שלא רוצים, זה הם מתלבטים. הם מתלבטים, ואני חושב שככל שאנחנו נתקדם עם החיסונים בארץ, וככל שבאנגליה, שנכנסים נדמה לי מחר לשבוע שלישי של חיסונים, אני חושב שרוב המתלבטים האלה יסכימו לקבל את החיסון, זאת ההנחה שלי, יישאר אותו קומץ קטן, שהוא רחוק מאוד מ-30%, אולי אחוזים בודדים של מכחישי חיסונים. זה כאלה שגם לא נותנים לילדים שלהם ולא ממליצים לאחרים לקבל חיסון נגד חצבת, שזה אני רואה כמעט בבחינת פשע נגד האנושות. כן. אנחנו כעת רוצים לעבור לבית החולים שיבא תל השומר. ראש הממשלה נושא מספר דברים. קרוב לשנה את המגפה הקשה ביותר שהאנושות ידעה ב-100 שנים, וזה ההתחלה של היציאה. אנחנו הבאנו מיליוני חיסונים, עד סוף החודש יהיו כאן מיליוני חיסונים במדינת ישראל הקטנה שלנו, לא דבר של מה בכך. בהמשך יבואו עוד מיליונים, וכל אחד צריך להתחסן. אני ביקשתי להתחסן ראשון, יחד עם שר הבריאות יולי אדלשטיין, כדי לשמש דוגמה אישית ולעודד אתכם ללכת להתחסן. אנחנו יכולים לצאת מזה יחד, ואנחנו כבר נתחיל בזה. יולי, כמה מילים, ואנחנו נתחיל מיד. תודה, שבוע טוב לכולם. מבצע החיסונים לתת כתף יוצא הלילה לדרך. ראש הממשלה ואנוכי ניתן דוגמה אישית. המבצע הזה בודק את החוסן של החברה הישראלית, ואני בטוח שכולנו ערבה בזה. החיסון הוא בטוח, בואו ותתחסנו. תודה לכם. עוד מילה אחת, אני מאמין בחיסון הזה. 40, עשרות אלפים עברו אותו בהצלחה, טובי המדענים בארץ ובעולם עברו אותו, ואני חושב שצריך לצאת לדרך, ולכן אפשר להתחיל? אז כן, ראש הממשלה בנימין נתניהו ביחד עם שר הבריאות יולי אדלשטיין צפויים ממש בעוד מספר רגעים להתחיל בהליך קבלת החיסונים. כרגע אנחנו בשידור חי מבית החולים שיבא תל השומר. פרופסור הלוי, אז איך בעצם אמור להתבצע הליך החיסונים? מדובר על כמו חיסון שפעת או משהו מיוחד יותר מעבר לשני המינונים? לא, ממש לא. זה שריר הכתף, הזרקה תוך שרירית של כמות מאוד קטנה, נדמה לי שזה 0.3 CC,
זה שליש מזרק של מיליליטר אחד, ואין שום סיבה... חיסון סטנדרטי, לא כואב. סטנדרטי לחלוטין. נצפו אחרי עשרות אלפים, אנשים שיש להם היסטוריה של אלרגיה חמורה, שברבע שעה, 20 דקות אחרי זה, לכן צריך להשגיח רבע שעה, פיתחו איזושהי תגובה אלרגית. זה היו מקרים בודדים שהייתה להם היסטוריה של אלרגיה חמורה לחיסונים. אני צופה שראש הממשלה יחייך לפני, בזמן אחרי, יקום וילך הביתה. בעזרת השם. לימור, אני רוצה לעבור אלייך. בסופו של דבר, יש איזושהי תחושה שגם כמו בנגיף הקורונה, אנחנו רואים איזושהי תופעה כאן של אלה שלא רוצים להתחסן, שמתנגדים לחיסונים. הם מגיעים בדרך כלל חברי כנסת מהאופוזיציה, אנשים שוודאי מתנגדים למדיניות הממשלה והעומד בראשה. יכול להיות שגם נושא ההתמגנות מהקורונה עקב חיסון הפך להיות פוליטי? תראה, ראינו את זה לכל אורך המגפה, עוד אני צוחקת כשבעצם רק זבחנו את הנגיף בסוף ינואר, ובאמצע מרץ ארגון הבריאות העולמי הודיע על זה שיש מגפה עולמית. באפריל פה בישראל כבר היה דוח על הכישלון של המגפה ומחדלי המגפה. כלומר, עוד לא התחלנו להיערך למגפה וכבר דיברו על מחדלים, וכמובן הסיפור הזה התגלגל לכל אורך החודשים, אני לא מדברת על ספרים שכתבו תוך כדי המגפה, אבל בסוף אנחנו מגיעים לתקופת החיסונים, ואומר יאיר לפיד כמה משפטים ככה, משפטי שלא נשכח כמו שאומרים, כן? מה פתאום שאתה, ראש הממשלה אומר שהחיסון בדרך לישראל, מדובר באמירה שקרית, אתה אומר כזה דבר, ואומר את זה כן באמצע ינואר, ואחר כך שהחיסונים מגיעים, אז חלילה לא להודות בזה. טוב, אז עכשיו נראה אתכם, נראה אותך זוחל לקבל חיסונים מפייזר, ובן כספית יש לו אמירות על החיסונים, ומירב ארלוזורוב שמסבירה איך לא יהיה למדינת ישראל לחיסונים בזמן כי היא לא נערכה. אז זה חזר בניגוד כמובן למציאות, ובניגוד לכל מה שראינו שקורה בפועל. זו בשורה אדירה למדינת ישראל, אגב, לאנושות. למדינת ישראל בפרט, שאנחנו מהראשונים לקבל את החיסונים, שיש לנו את ההזדמנות לקבל, אגב, אנחנו יודעים שיש חתמו על עסקאות עם כמה וכמה חברות של חיסונים, כלומר, היו פה כמה סוגים של חיסונים, כנראה לטווח הארוך, בצורה מאוד מסוגנת ומאורגנת, ועוד דבר, במדינת ישראל יש ייחוד לאופן שבו מערכת הבריאות בנויה, וזה גם פרופסור הלוי יגיד, כן. העובדה שיש לנו קופות החולים. אבל עוד לפני זה, אני מצטרף, זה הישג, אלה צריכים להיות רגעים מאוד מרגשים. ואנחנו כן. מבקרים את הממשלה, התנהלות כזאת או אחרת, בנושא הבאת החיסונים מוקדם לישראל. כן. יש לי ידידים בארצות הברית בגילי, שביום שישי התכתבתי איתם, פברואר, מרץ, אולי. אולי, גם באירופה. כולל אנשים בני 80 ומעלה. האזרח הישראלי צריך לדעת שיש לו זכות גדולה בעניין הזה של הבאת החיסונים מוקדם. דוקטור רן ברט, אני רוצה, כן, כמובן, אני רוצה לשאול אותך, עד כמה באמת מדובר על הישג בינלאומי? עד כמה באמת מערכת הבריאות הישראלית וראש הממשלה הצליחו להביא פה בשורה שהיא באמת משמעותית? תשמע, אנחנו רואים בכל העולם, בעצם אין כל כך פתרון למגפה הזאת, כי הציבור צריך להמשיך לחיות, ואנשים צריכים להמשיך לעבוד, ובכל מקום מגיעים לסגרים שחונקים את הכלכלה, וכולם ידעו מההתחלה, הפתרון היחידי שבאמת יהיה סוסטיינבילי ויאפשר לכלכלה לחזור, זה חיסון. ואנחנו בפער די גדול על רוב מדינות המערב, אני לא מדבר על מדינות עולם שישי, אנחנו בפער די גדול, אנחנו בקשרים מוקדמים מההתחלה עם כמה חברות, יהיו עודפים של חיסונים, נוכל לחסן את כל האוכלוסייה מאוד מהר. זה לא דבר של מה בכך בכלל. אני אומר, בשיא הרצינות, זה הישג ברמה בינלאומית, באופן, כשאתה מסתכל על זה, השוואתי. Okay. צריך להגיד על חיסונים דבר אחד, כי בהקשר החשש, אנשים חוששים, אפשר להתווכח עד כמה הם יעילים. אנחנו נראה עוד שנה, שנתיים, הרי עוקבים אחרי זה, זה הכל. דבר אחד בטוח וודאי, הם לא מזיקים. כל מי שחושש הוא פשוט לא בסרט הנכון, כי מספיק שיש מקרה אחד, מחסנים עשרות אלפי אנשים, יש מקרה אחד של מישהו שיש חשש שזה הזיק לו, עוצרים את כל הניסוי ובודקים את זה ב-700 עיניים, ורק כשמשוכנעים שלא החיסון גרם לזה, אז חוזרים. הניסויים האלה של מודרנה, של פייזר וכו', מפוקחים בצורה בלתי רגילה מבחינת פיקוח על הסכנה. אין שום סכנה בחיסון, יש שאלה, הם מועילים בוודאות, יש שאלה עד כמה, כי את זה נצטרך לראות בשנה, שנתיים, זה לוקח קצת זמן, אבל הם בטוח מועילים ובטוח לא מזיקים. כן. עכשיו, עוד הישג אדיר שחשוב להגיד אותו, יש סיכוי, ואני אומרת, יש סיכוי, ככה עוד לא יודעים, שמדינת ישראל תהיה הראשונה לחסן את כלל האוכלוסיות בסיכון אצלה. זה יהיה הישג אדיר. לא רק משמעותית. כי זה בעצם, במרכאות אני אומרת, יהפוך את הקורונה, לא לרק שפעת, אבל לפחות התמותה הגדולה שקורית בגילי ה-60 פלוס,
תיעצר. אז פרופסור הלוי, אני באמת רוצה ששנייה ננסה לעשות סדר לפחות לצופים שלנו, מה התופעות לוואי הצפויות, ממה באמת צריך לחשוש, וממה באמת מדובר בשמועות חדשות מזויפות שאנחנו נתקלים בהן לא אחת. אז תראו, תופעות לוואי הן באמת כמו של חיסון שפעת. גם בחיסון שפעת, חלק גדול מהאנשים בכלל לא מרגישים שקיבלו חיסון, אבל מיעוט לא מבוטל, יש לו החל מאודם וקצת כאב במקום ההזרקה, דרך חום, בדרך כלל חום נמוך, בדרך כלל לא יותר מ-38, בדרך כלל לא נמשך יותר מאשר יומיים שלושה, ועם כאבי שרירים, כאבי ראש, כאבי פרקים, קצת עייפות, לא תופעות שלא יכולות לעבור כמעט במלואן או במלואן על ידי שני תבליות. כל האמירות שיש תופעות לוואי בלתי הפיכות, חס וחלילה שעלולות להיגמר במוות, הן לא נכונות. תראו, צריך להגיד ביושר, הטכנולוגיה הזאת מעולם לא נוסתה, וזה מה שמפחיד אנשים. מצד שני, כשמשווים את מהותה המדעית של הטכנולוגיה הזאת לטכנולוגיה של כל החיסונים האחרים, שזה או וירוס חי מוחלש או וירוס מומת, הדעת נותנת שהזרקת אותה מולקולה שמתפרקת בגוף שעות עד ימים ספורים לאחר חדירתה לתא, ושהיא מהונדסת ומעוררת רק את יצירת החלבון שהנוגדנים נגד הקורונה מגורים דרכו, הגיוני שהיא תהיה הרבה יותר בטוחה מכל חיסון שראינו בעבר. גם התוצאות קצרות הטווח לא מפחידות אותי לגמרי. ישנם כבר למעלה מ-100 אלף איש שנמצאים שלושה, ארבעה חודשים לאחר שקיבלו את החיסון. אנחנו רוצים, לא נצפה שום דבר, וגם התוצאות ארוכות. פרופסור, אנחנו רוצים לחזור כעת לבית החולים שיבא, תל השומר, שם ראש הממשלה והשר אדלשטיין צפויים להתחסן ברגעים אלה. רגע מאוד מרגש. אני בדרך הנה חשבתי על הילדים שדואגים להורים שלהם, והנכדים שרוצים לחבק את סבא וסבתא, לא בחיבוק זום, חיבוק אמיתי. ובעלי העסקים שיכולו לפתוח את העסקים שלהם, בעלי המסעדות, אנשים שיכולו לחזור להם מכוני הכושר, נוכל ללכת למגרשי כדורגל, לראות משחק כדורסל, וכמובן לפתוח את המדינה מחדש, להחזיר אותה למה שהיא הייתה, לחיים הנורמליים שאנחנו חפצים בזה. זה מתחיל במהלך הזה, ואני מבקש מכולם להצטרף אלינו ולהתחסן. והצעד הראשון הוא, הצעד הראשון הוא קודם כל להסיר את הקטע הזה. אבנר, בוא תעזור לי. אבנר, הבאתי תקבורת. ועכשיו דוקטור ברקוביץ', ביד חזקה ובזרוע נטויה. בוא. שר, אתה רוצה? לא, בבקשה. מה שאנחנו עושים עכשיו זה מנהלת בית המרקחת דוקטור לזרוביץ', האחות שושי גומל, יראו לדוקטור ברקוביץ' את הבקבוקון. שכבר הוכן מראש, יישאב ממנו החיסון, יש חמישה חיסונים בכל בקבוקון כזה, וראש הממשלה, אתה מוכן? אז תעשה את החיסון. כן? בבקשה. דוקטור ברקוביץ', זה החיסון הראשון. זה החיסון, זה הבקבוקון. כן. כל נאמן למקור. בדיוק. תכינו את החיסון. שם מכינים את החיסון. ראש הממשלה, אתה צריך להכין את הזרוע. באיזה אנחנו הולכים בצד ימין? אתה הולך ביד ימין. כמה תלות לה, כמה הפיכות וחזרות של הבקבוקון, הכל על פי הנוהל. אנדה מכינה את זה. אנחנו היום ביום מאוד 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 חשוב, כמי שליוו את המחלה הזאת כאן בשיבא בעשרה חודשים האחרונים וראו את מכאוב ואת הסבל ואת המצוקה. אני נרגש היום, ראש הממשלה. גם אני. אני חושב שזה הישג אדיר של מדינת ישראל, בזכותך, בזכות שר הבריאות, בזכות משרד הבריאות, להביא את החיסונים כל כך מהר לארץ, ולהתחיל להראות את הקצה ואת הסוף של המגפה הזאת. אתה תראה עוד מעט את אנשינו פה, את המטפלים נרגשים, הם באמת נרגשים.
הם מרגישים שזה תחילתו של הסוף. הם רואים לכל ברכה, כי אני יודע איזה ימים ולילות עבדתם, וגם להם נכון, מגיע הסוף. נכון, נכון. אז שיש להם את האופק הזה. את היציאה הזאת. נכון. ואנחנו אנחנו נדאג לבריאות, אנחנו נדאג לחולים. אתם תדאגו להחזיר את המדינה לחיים נורמליים, ותדאגו לכלכלה. כך פחות או יותר זה יעבוד. בואו נראה את רגע השאיבה. בבקשה. שאיבה רק של חיסון אחד, אחר כך התחסן השר. אנדה, את מתרגשת? יופי, זה האמת. כן, קראו לדוקטור ברקוביץ'. יש לנו חיסון מוכן? כל אחד צריך לעבור ככה? כל... לא, הראשון זה המעילה הראשונה, ועכשיו זה יותר מהר, מאחד לשני. חמישה זה שישה. חמישה, אנחנו רבים, יש יותר כנראה, אנחנו עוד לא יודעים, זה הראשון בארץ. תכף נראה. אנחנו, אתה תקבל את החיסון הראשון, השר יקבל את החיסון השני מהבקבוקון הזה, ואחר כך המפקדי לשעבר ומלכ"ל משרד הבריאות, ואני ביחד נקבל את ה... שני החיסונים הבאים מהבקבוקון הזה, ופרופסור גליה רהב, שראתה מקרוב את המחלה הידידיה החמישית מאותו בקבוקון, נעשה את זה אחר כך מיד כאן בחדר הסמוך. מנה ראשונה של חיסון יוצאת לדרך, נאחל בהצלחה, הצעה טובה, רגע היסטורי. מהצלחה לכל העם שלנו. תודה. יפה. שיקה, אתה בסדר? אני מצוין. כמה חיסונים עשיתי לך כבר בחיים? הרבה. דוקטור ברקוביץ', שבית. בבקשה. כן. מסתכל. עוד פעם, לילה. כן. שנאמין, שזה אותו דבר. שלא החליפו. לא, אתה יודע כמה שמורות קוראים. זה החיסון הראשון. יפה. זהו, חשוב מאוד. אתן יכולות להתחיל להכין את החיסון לשר הבריאות. זה הסטרוגית? כן. השר, אתה מוכן? מוכן נפשית. טוב מאוד. תמשיכו. על זה נאמר זריקה קטנה לאדם וצעד ענק לבריאות של כולנו. יפה. תהיה בהצלחה, תלכו להתחסן. יפה. בזמן שאתן מחסנות את שר הבריאות, אנחנו רוצים קודם כל להזמין אותך לעוד 21 יום, אתה חייב לבוא לקבל את המנה השנייה. אבון אבל רצינו לתת לך הפתעה קטנה היום. זה פנקס חיסון בינלאומי, ומופיע פה לראשונה בישראל. מופיע פה החיסון ה-COVID-19 של פייזר. הפנקס הזה הוא לך, לשמך, ומעכשיו תוכל לנסוע מעב, לאן שאתה רוצה בעולם, בבקשה. לא, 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 מעכשיו, עוד 21 יום, מנה שנייה. נכון, סליחה, אתה צודק. לא לעבור על הנחיות משרד. זה המנה השנייה, נכון. יפה. תודה רבה, דוקטור פייז. זה בשבילו. אני רוצה להודות לך, לכל הצוותים הרפואיים, למד"א, לעבודה הבלתי רגילה. דוקטור ברקוביץ', אף על פי שדקרת אותי. ואני רוצה גם להודות בהזדמנות הזאת לאדם מיוחד, למנכ״ל פייזר, אלברט בורלה, שידיד חדש אישי שלי, אבל ידיד ענק של מדינת ישראל, וידיד של האנושות. מה שהם עשו, בלתי יומן. יפה, זה לא מובן מאליו בכלל. זה לא מובן מאליו, ולא מובן מאליו שישראל אחת המדינות הראשונות מקבל את זה בעולם. נכון. ולא קורה כלום. תדע לך שקצב קצב ההיענות של הצוות היא הרבה יותר גבוהה מה שחשבנו. היענות מדהימה, ואנחנו להערכתי לגמור את מבצע החיסונים גם פה וגם במערכת הבריאות, הרבה יותר מהר מה שחשבנו, וגם יש לנו חיסונים, קיבלנו את החיסונים. אתה מרגיש טוב? אני מרגיש מצוין. ראש הממשלה, אתה בסדר?
מבקש להשוות רשמים. לדעתי, האחות שוש יותר מנוסה מדוקטור ברקו. אה, רגע, יפה. שושי, כל הכבוד. אתה תגיד משהו עכשיו נגדו. לא, שלא היה נגדו, זה נגדו. אתם יודעים, שאלו מישהו למה הוא עזב את בתי החולים ונכנס לכנסת, הוא אמר, לא רציתי את הפוליטיקה. על פי ההנחיות, אתם צריכים עכשיו לצאת. אני רק רוצה, איציק. בבקשה. ברשותך, פרופסור קייס, ראש הממשלה אמר את כל הדברים הנכונים על מה שהחיסון הזה יעשה בעזרת השם לכלכלת ישראל, לחיי החברה. אני רוצה לומר משהו אישי על עם ישראל דווקא. אני היום הסתכלתי על התאריך, לא שמתי לב עם כל הקצב. התאריך הוא 19 בדצמבר. ו-19 בדצמבר 1984 התקיים המשפט שלי בברית המועצות. שם הייתי אסיר שנידון למאסר. היום ב-19 בדצמבר 2020 יש לי זכות גדולה להיות שר הבריאות בממשלת ישראל, ויחד עם ראש ממשלת ישראל לפתוח במבצע לתת כתף שבעזרת השם יביא בריאות לעם ישראל. כששואלים אותי אם יש סיבות לאופטימיות, חברים, יש סיבות לאופטימיות. תודה רבה, שר, תודה רבה, ראש הממשלה. כמו כל מי שמתחסן, אתם עוברים עכשיו להשגחה או מנוחה, ונראה אתכם אחר כך. עשו מה שהרופאים אומרים. אנחנו הולכים להתחסן, אפשר לקבל את הבקבוקון של ראש הממשלה? כן, תני אותו. המנכ"ל, פרופסור לוי, אתה בא איתי? בוא. יש לי ברירה. זה לקי פלקון. אתם הולכים, בואו. כן, אז ראש ממשלת ישראל ביחד עם שר הבריאות קיבלו לפני דקות אחדות את החיסון נגד נגיף הקורונה, ולמעשה פתחו את מבצע לתת כתף, שבהחלט מביא בשורה חשובה לעם ישראל היושב בציון. סוף סוף אנחנו מגיעים לשלב שאולי נגיף הקורונה יהיה אחרינו, ואנחנו רוצים להגיד ערב טוב לשר אמיר אוחנה, השר לביטחון פנים, חבר קבינט מדיני ביטחוני, חבר קבינט הקורונה שמצטרף אלינו. מה יותר נחשב? ערב טוב. אני שבוע האמת, טוב. עכשיו תמיד ביטחון ישראל הוא מעל הכל, אבל בתקופה האחרונה נגיף הקורונה בהחלט היה חשוב. אז באמת בואו נתחיל עם הבשורה בהחלט חשובה, כמו שאמרנו קודם לכן באופן. שבוע בריא. בשורה עולמית, יש סיכוי, לפי מה שפרופסור הלוי אמר כאן וגם חברנו, שמדינת ישראל תהיה הראשונה שמחסנת את האוכלוסייה המבוגרת שלה, הראשונה בעולם. אמת, אנחנו מקווים שעד סוף החודש הבא, אנחנו כבר נהיה עם 2 מיליון אזרחים ישראלים מחוסנים. צפי של 60,000 ביום. כלומר, 4 מיליון חיסונים, כי כל אחד צריך פעמיים, וזה בהחלט מבשר, אנחנו מקווים כך את תחילת הסוף של הקורונה, אבל אנחנו בקילומטר האחרון של ריצת מרתון. המשמעות של הדבר הזה, לא לוקחים מנוחה בקילומטר האחרון, להפך, אוגרים כוחות, נותנים ספרינט, ולכן חובה להקפיד, לא לחשוב שהאירוע נגמר, זה לא אווירת סוף קורונה, עכשיו אסק. אנחנו צריכים להמשיך להתמיד על מסכות, על ריחוק, על איסור התקהלויות, כן. עד שבעזרת השם נוכל להגיד שזה מאחורינו וזה יבוא כן. בקרוב. אדוני השר, יש חברי כנסת שקוראים לא להתחסן, יש על פי סקרים גם חלק נרחב באוכלוסייה שחושש להתחסן. לא צריך להתייחס. איפה זה נובע? לא צריך להתייחס לכל, נאמר, אתה יודע, כמו יורם לס, שבא והשמיע קול שונה, ובגלל שזה היה קול שונה, אז בכל האולפנים נתנו לו במה של כבוד, זה באמת היה חריג, זה היה מוזר. זו לא האמת. הרוב הגדול, גם של אזרחי ישראל, גם של המומחים, גם של הרופאים, קורא לציבור, וגם אני קורא מכאן לציבור, להתחסן, להשלים את האירוע, ואני חושב שאנחנו נוכל בעזרת השם לומר שזה מאחורי. כן. אבל אני מציע לא לשמוע על החריגים. אחרי רבים להטות, כך אנחנו ננהג, נלך אחרי הרוב בהקשר הזה. כן, אז בהחלט אנחנו דיברת על עטיית המסכות ומהתמונות שמגיעות בימים האחרונים, גם בתקופה האחרונה, אנחנו רואים התקהלויות, בעיקר במגזר הכללי אגב, ויש לציין לאו דווקא במגזר החרדי והערבי. יש תחושה של התרופפות. אבל השאלה שלי היא כזאת, אדוני השר, יכול מאוד להיות שיש גם עייפות החומר בקרב שוטרי משטרת ישראל באכיפת ההנחיות?
קודם כל, יש התרופפות שאני חושב שנובעת מהעובדה שהיינו מהמדינות הראשונות לקבל את החיסונים ולהתחיל את מבצע החיסונים. ואנשים כאילו אומרים, סוף סוף אפשר לנשום, זה מאחורינו. עוד קצת, אני קורא לכולם עוד קצת, גם לשוטרים, ואמרתי זאת בערכת המצב ביום חמישי האחרון, להמשיך לאכוף את ההנחיות, להמשיך לפעול בהתאם להוראות של משרד הבריאות. יש עוד הרבה חיים להציל. ואם אתם לא חסים על החיים של עצמכם, תחוסו על החיים של אחרים. כי בסוף אנחנו בערבות הדדית כאן, כולם משפיעים על כולם. כן. נעבור לסוגיה הפוליטית. בעוד 36 שעות מדינת ישראל עשויה ללכת לבחירות. עשויה, עלולה, תלוי כל אחד מנקודת מבטו. מאיזה נקודת מבט אתה? אני חושב שזה לא נכון ללכת לבחירות. אנחנו גם הצבענו נגד פיזור הכנסת כשזה עלה להצבעה. הערכתך שנלך? אבל אני חושב שהפערים, ממה שאני שומע, אני לא חבר בצוות המסע ומתן, אבל ממה שאני שומע, הפערים עדיין גדולים, ואם הם לא ייסגרו, אז אנחנו נלך לבחירות. זו הערכה סבירה. ממה שאתה שומע מצוות המסע ומתן, מה באמת סלע המחלוקת כרגע? זה בוודאי מעניין, אבל זה לא המקום לעשות זאת. אני לא בטוח שאני יודע את כל המחלוקות, אבל גם לו הייתי יודע, אם אנחנו רוצים שזה יבשיל לכדי הסכמה כדי שנוכל להמשיך, אנחנו צריכים לתת לזה להתנהל בדלתיים סגורות מאחורי הפרגוד, וכשתהיה בשורה, אז בעזרת השם, נאמר אותה לכולם, אבל לא מנהלים ככה מסע ומתן. כחול לבן למעשה מפנים אצבע מאשימה, די ברורה למפלגת הליכוד, ואומרים שלמעשה... הפתעה. לא, ודאי, למעשה אתם אלה שראשונים לא קיימתם את ההסכם, ומשם למעשה הכל יידרדר. הנה אני אומר לכל בודקי העובדות, שבוודאי בודקים אותי גם כרגע, ואני מזמין אותם, הסעיף הראשון שהופר, הופר על ידי כחול לבן, הוא סעיף 3ד להסכם הקואליציוני, שאומר שמיד לאחר הקמת הממשלה, יוקם צוות שידון באופן המינויים הבכירים. הרי הרעיון היה לראות האם זה נכון להמשיך בשיטה הזאת של ועדות, איתור למיניהם וכו'. אני אישית ניגשתי לשר המשפטים אבי ניסנקורן, אמרתי לו, בואו נקים את הצוות, אנחנו מוכנים. והוא מרח את זה, ואמר, אני מדבר עם בני ונראה. הלכתי לבני, גנץ, וגם הוא מרח את זה. ההפרה הראשונה, חד משמעית, אני קובע, היא שלהם, והיא בסעיף הזה. כן. אחר כך הגיע התקציב, ובסוף גם בתקציב, דרך אגב, נמצאה פשרה שהם הסכימו לה. אז גם פה הם לא יכולים לטעון להפרה. אבל זה מאחורינו. אחד מחברי הכנסת הוותיקים במפלגת הליכוד, גדעון סער, פורש לפני כשבועיים, מקים מפלגה חדשה, לוקח איתו באופן רשמי. לא ראינו כזה דבר אף פעם. מיד אני אשמח שתתייחס לזה. לוקח ביחד איתו את יפעת שאשא ביטון, ומסתמן שאולי אפילו עוד חברי כנסת מהליכוד, חברות כנסת. האם הדבר מדאיג אותך? לא, אני חושב שהסבלנות משתלמת, הנאמנות משתלמת, הדבקות במטרה, בדרך ובאידיאולוגיה משתלמת. לאורך השנים היו שעזבו את הליכוד, בוודאי חשבו שיחוללו מפץ ורעידת אדמה וכו'. זה לא קרה. למעט כמובן המקרה של קדימה עם אריק שרון, וגם זה היה לו מועד תפוגה קצר מאוד, ואריק שרון בכל זאת היה ראש התנועה. אני חושב שאין מה להשוות בין השניים האלה גם מבחינת הקריזמה והיכולת לסחוף אנשים. לכן אני לא מאוד מודאג מהאירוע הזה. אתה כן מודאג אבל מהסיטואציה שכרגע יפעת שאשא ביטון היא חברת כנסת מטעם מפלגת הליכוד. יכול מאוד להיות שהצטרפו אליה עוד שתי חברות כנסת, והם למעשה קיבלו את כל הבוחר ואת אמון הציבור מטעם מפלגת הליכוד, והם למעשה חלק ממפלגה חדשה שאומרת באופן מובהק, אנחנו לא נשב בממשלה עתידית שתקום תחת ראש הממשלה. קודם כל, על ממשלה עתידית נדבר כשיהיו בחירות, וכשנדע מה תוצאות הבחירות. אבל כעת לפחות, אני מאוד מקווה שחברות הכנסת הללו, גם אם יש להן תוכניות לעזוב למפלגה אחרת, ימשיכו להצביע עם הליכוד, עם המחנה הלאומי. אחרת אני חושב שהם ייפגעו פוליטית. בהנחה ויהיו בחירות, אתה בעד פריימריז בליכוד? הליכוד היא באופן מסורתי מפלגה שמקיימת פריימריז. מי שיכול לבטל את המסורת הזו זה רק מרכז הליכוד, ולכשההחלטה תובא בפני מרכז הליכוד, אני אכבד כל החלטה שהוא ייקח. לי כמובן אין התנגדות לפריימריז. כן. אנחנו רגילים לכך. לסיום, השר אוחנה, אני רוצה לשאול אותך על אירוע שהתפרסם בימים האחרונים. יוסף ליישמן, חרדי מבוגר מירושלים, הוצא מביתו על פי תיעוד ללא נעליים.
אירוע בהחלט מצער. מה תגובתך? זה מצטרף ללא מעט אירועים שקרו בשבועות, חודשים האחרונים, שהמילה מצער מתארת אותם היטב, ואני יכול לספר לך משהו שלא סיפרתי ברעיונות קודמים שהיו לי היום, שמכאן אני הולך לבקר אותו בבית החולים שערי צדק. אני חושב שכדאי וראוי לנהוג באזרחים אחרת. אם הייתה טעות, אתה יודע, טעויות קורות, אבל היו צריכים לקחת אותו הביתה, להתייחס אליו בכבוד, כאלה אדם מבוגר, כאלה אזרח בכלל. ולצערי, זה לא קרה כאן. האירוע נבחן במסגרת המשמעתית מול השוטרים שפעלו בחוסר יושר? אני ביקשתי שהאירוע יתוחקר ולקבל גם את התוצאות. שרה אמיר אוחנה, תודה רבה שהיית איתנו. שיהיה שבוע טוב. שבוע טוב הוא בריא. ובריא לכולנו. אתה בקרוב גם תתחסה, אני בטוח. מתי שיקראו לי, אני אבוא. כן. אז אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה מיד לאחריה. אנחנו עדיין כאן עם מיטב הפרשנים, וכמובן מהצהרת ראש הממשלה ושר הבריאות בבית החולים שיבא, תל השומר. יישארו איתנו. תודה רבה שחזרתם אלינו, אנחנו עדיין כאן במשדר מיוחד לרגל תחילת מבצע לתת כתף במסגרתו. אזרחי ישראל מתחילים לקבל את החיסון לנגיף הקורונה. עדיין איתנו באולפן פרופסור יורם הלוי, לימור סמיאן דרש, יונתן, סליחה ומחילה, וכמובן דוקטור רן ברץ. פרופסור, אני רוצה לשוב אליך. אז למעשה, ממחר בבוקר מתחיל מבצע החיסונים. מבחינת לוחות זמנים, כמו שהשר אוחנה אמר, בתוך חודש ימים, 2 מיליון אזרחים צפויים להתחסן. על פי המשוואה הזאת, אנחנו מבינים שבאופן תיאורטי, בערך תוך 4 חודשים כלל האוכלוסייה אמורה להתחסן. מתי באמת נוכל אולי לבשר שנגיף הקורונה אחרינו, ונוכל לראות התקהלויות, פתיחה מלאה של עסקים, וחזרה לשגרה? ראשית, אני צריך להקדים ולומר, אמרנו במה מדינת ישראל התברכה, למרות תת תקצוב כרוני של מערכת הבריאות, יש לנו קופות חולים שכמעט לשום מדינה בעולם אין, והאפשרות לחסן 50,000, יש כאלה שמדברים אפילו על יותר, 50,000 או 60,000 איש ביום, היא בעיקר בזכות קופות החולים. ואם אכן התחסנו 2 מיליון איש תוך חודשיים, אפילו תוך 3, וה2 מיליון איש האלה יהיו קבוצות הסיכון, אנחנו גם נתחיל לראות ירידה בתחלואה הכללית, ובעיקר נראה ירידה תלולה ביותר בנושא החולים הקשים בבתי החולים, שזאת המטרה העיקרית שלנו. כי מי שעובר את המחלה אסימפטומטית, כן. אנחנו רק מודאגים שהוא מפזר אותה, לא מודאגים לגורלו שלו. ולכן אני מעריך שאת ליל הסדר, שהוא בערך בעוד 3.5 חודשים, רק לפני 3 ימים היה ראש חודש טבת, טבת, שבט, אדר, חצי ניסן, אני חושב שאנחנו נחגוג אחרת לגמרי מאשר את ליל הסדר בשנה שעברה. בעזרת השם. או בלי מגבלות בכלל, או בלי מגבלות משמעותיות. אני לא שולל שעדיין יצטרך מסכות. בעזרת השם. לימור, אני רוצה לעבור אליי, את בעבר יצת לקבינט הקורונה, ולפי המסתמן, כרגע הנתוני תחלואה נמצאים במגמת עלייה כבר די תלולה. אנחנו עומדים על 430 חולים במצב קשה, מעל 100 מונשמים. מתי לדעתך מדינת ישראל תיכנס לריסון מהודק, מחר הקבינט מתכנס, והאם נכון ונלך לסגר כבר בתקופה הקרובה? תראה, צריך להגיד כמה דברים. ראשית, די ברור שיצטרכו לעשות, לקבל החלטות. סליחה שאני קוטע אותך, מנכ"ל משרד הבריאות כרגע מתחסן, בואו נצפה ברגעים הללו. מאוד סמלי עבורי, מתחסן פה היום בבית חולים, שאולי זה תחילת הסוף של המחלה, אנחנו מקווים שזה היה בית החולים הראשון שקיבל את החולים בהתחלה. אולי אנחנו סוגרים מעגל, אולי אנחנו מביאים את התקווה מהמקום הזה, לכל העם, לחזור לחיי שגרה שכולנו רוצים לחזור אליהם, אחרי כל התחלואה, תמותה, סגרים, בעיות החברתיות, הכלכליות, אז אני באמת מתפלל שזה יביא אותנו לקראת ההדברה של המחלה, ובתנאי שכולנו נבוא להתחסן. תודה, איציק, על ה... אז תודה רבה לך, המנכ״ל, שאתה הגעת לכאן, בחרת להתחסן. תודה רבה לך שבחרת לבוא לך להתחסן אצלנו. אני חושב שאתה אמרת בצדק את הסמליות שיש בעובדה שלפני 10 חודשים
באחד הימים של בין חמישי לשישי בלילה, פתאום הגיעו לכאן חולי קורונה, בימים שלא ידעו מה זה ואיך זה, והיו חששות רבים. ובזכות הצוותים הנפלאים של האנשים שהולכים להתחסן היום, הבאנו ביטחון. אז כן, גם מנכ״ל משרד הבריאות מתחסן, בהחלט תמונות מעודדות. אני שוב רוצה לחזור לשאלה, מתי נכון ללכת לריסון מהודק, מתי נכון ללכת לסגר כללי, והאם ניתן להימנע מכך? תראה, לפי נתוני התחלואה הקיימים, ואם המגמה הזאת תימשך, אנחנו מבינים שהיא כבר לא, היא חוצת נגזרים, וזה חלק מהשיקול ללכת באמת, את אומרת, להגבלות כלל ארציות ולא מקומיות. אין ספק שיצטרכו לקבל החלטה, האם הולכים לריסון מהודק למספר שבועות, או אולי מיד לאיזשהו סגר בזק, חזק וקצר. יש יתרונות וחסרונות לכאן ולכאן. אני רוצה אבל להגיד, יש ככה, יש לי תחושה בציבור שזה או סגר או לא כלום. וזה פשוט לא קשור למציאות. היו המון המון דברים שנעשו בין ובין, בין הסגר הראשון לסגר השני, וגם בשבועות האחרונים. כמובן נבנה אותו מערך קטיעת שרשרות הדבקה, שלא הפסיקו לדבר עליו בגל הראשון, בנו אותו, ואנחנו עדיין מבינים שקטיעת שרשרות הדבקה היא דבר אחד, היא לא מונעת הדבקה, היא יוצרת את המשך השתלשלות ההדבקה. כלומר, אם עדיין אנשים לא שומרים על היגיינה ועל מרחק ומסכות, ההדבקה תימשך. יש שיעור בדיקות אדיר במדינת ישראל. אנחנו המדינה הרביעית במדינות ה-OECD מבחינת מספר הבדיקות למיליון נפש שעושים. יש הגדלה משמעותית, וזה גם יגיד פרופסור הלוי, של יכולת הספיקה של מערכת הבריאות, הגדילו את כמות מיטות הטיפול נמרץ, את היכולת לטפל בחולי קורונה קשים ובינוניים, שזה בעצם היה תקרת הזכוכית של מערכת הרפואית, שזה נפטר בזמן הסגר השני. כן. תרופות, מכונות הנשמה, כל מה שהיה צריך עשו. אבל זה לא מספיק, וראינו את זה, אנחנו רואים את זה עכשיו גם באירופה. תסתכלו מה קורה באירופה בגל השני, ושיעורי התמותה הבלתי הגיוניים שמתפרצים שם, שתודה לאל לא קרו במדינת ישראל, בזכות מדיניות הגבלות מדודה. כן. ואם צריך לעבור, אני אגיד רק משפט אחרון, אני תמיד יש לי איזו אסוציאציה ככה מהשבועות האחרונים של, לא, שלא נדע, מלחמת לבנון השנייה והקרב הסלוקי, שזה בדיוק זה, אסור ברגע האחרון לעשות טעויות. אסור שפתאום יהיו פה הרבה הרוגים, כן. כי לא נעים לקבל החלטות לא פופולריות. אם צריך ללכת להגבלות נוספות, לסבב אחרון, הייתי אומרת, של הגבלות, לפני שהחיסון באמת ישפיע על כמות מרבית של אוכלוסייה ונגיע לאיזושהי חסינות עדר, אז כן, צריך לעשות את זה. ובדיעבד, כן. כמו שהתברר עד עכשיו, גם הצד הזה יהיה נכון. רן, אני דווקא מהטעויות שאת אומרת שאנחנו צריכים להיזהר בהן, איזה טעויות יכול להיות שהממשלה עשתה, מערכת הבריאות עשתה, שיכלנו להימנע מהן? טוב, תראה, קודם כל כולם עשו טעויות, אנחנו לא מומחים בהתמודדות עם מגפות. העולם. כן, כן, כל המדינות וגם אנחנו. בסופו של דבר, אני חושב שהזהירות משתלמת. דווקא הסגר הראשון היה הצלחה מאוד טובה, כי הוא בא מוקדם. הסגר השני הגיע קצת מאוחר, אבל עדיין הגיע ועצרנו תמותה הרבה יותר משמעותית, כי הבעיה הרי זה ההתמוטטות של מערכת הבריאות, שמקבלת יותר ממה שהיא יכולה, מה שקוראים יכולת ספיקה, ויש כל מיני כינויים לזה. רן, רק סליחה, אני רק רוצה להזכיר שהסגר השני הייתה התנגדות מאוד מאוד גדולה, גם כשהגענו ל-4,000, 5,000 ו-6,000 חולים, עוד היה ויכוח בין המומחים האם לעשות סגר או לא. וכשעשינו את סגר ראש השנה, ואחרי שבוע שיעורי התחלואה המשיכו להאמיר, והיה ברור שהסגר הזה לא מודק מספיק, והדקו אותו עוד יותר, זה היה בניגוד לדעת המומחים, וזה הוכח כהצלחה. אני חושב שהמומחים, אין מומחים לדבר הזה, זה פשוט אשליה לחשוב שיש מומחים, ולכן הזהירות השתלמה. כל מדינה שהייתה זהירה, התמודדה יותר טוב, וגם כאן אני חושב, דווקא בגלל שאנחנו בלג האחרון, זה יהיה פשוט טרגי. אם עכשיו אנחנו נגיע לתמותה גדולה מדי, כשאנחנו מתחילים את החיסונים הכי מוקדם, זה הזמן להיות הכי זהיר ולא להפך. אני חושב שהממשלה צריכה ללכת על הנתיב הכי בטוח שהיא יכולה, ופעם אחרונה ודי, כי זה יהיה כנראה סגר אחרון בטח משמעותי, אבל לא, מערכת החינוך מדאיגה אותי, מה שקורה ברחוב מדאיג אותי, הרחבה, מפגשים גדולים, אני רואה אנשים, המון אנשים בלי מסכות, צריך לתת פוש אחרון, והממשלה צריכה להיות חכמה, כי כל החיסונים האלה לא יושבים כלום אם נתקרב לקריסה של מערכת הבריאות. פשוט לא יושבים כלום. פרופסור הלוי, רגע לפני שאנחנו מודים לך, איזה באמת דברים אנחנו צריכים להימנע מהם, ואיזה דברים יש לעשות באופן אקטיבי כדי להימנע
אולי בעזרת השם לקראת סיום המגפה, מטעויות שעלולות להביא לעוד עשרות וחלילה מאות נפטרים. ראשית, בהמשך לשאלה הקודמת, חייבים לציין שאחת הטעויות הגדולות הייתה צורת היציאה מהסגר השני. הראשון. המהירות הרבה שבה יצאנו מהסגר הראשון, אתה צודק, ראשון ולא שני. לגבי עכשיו, עמיתי פה לפאנל אמרו את שלהם, חייבים את מה שכל אזרח בישראל יודע, לשמור על כללי הריחוק החברתי, ואכן בעלייה שאנחנו רואים עכשיו, שהיא גם בבתי החולים, שערי צדק היינו כבר עם מונשם אחד לפני 3.5 שבועות. כמה היום? אנחנו עם 15 מונשמים היום, כאשר מספר החולים, גם הלא מונשמים, אבל שבדרך להנשמה, מספר החולים הכללי הוא 50 וכמה, אנחנו ירדנו כבר למטה מ-20, וגם החולים הקשים. אז בהחלט אנחנו בגל שלישי, איך בולמים אותו? אז אני אומר, חוץ מאשר להימנע משעננות, לא לראות מראות כמו שאנחנו רואים בשדה התעופה, הנושא שמנכ״ל משרד הבריאות הפך את כל המדינות לאדומות, גם את השלושה שהוכרזו כירוקות, והתעלם מהיחסים הטובים שכולנו רוצים מהאמירויות. אנחנו בזמנו על דחייה ב-72 שעות של סגירת הגבול עם ארצות הברית, כי לא היה נעים מטראמפ, שילמנו בכמה מאות חולים. עדיין חשוב להגיד, רוב התחלואה לא מגיעה מחול. כן. זה אפילו לא באחוזים, כן? זה משהו כמו 100 חולים שהגיעו. נניח שאני מכפילה, נניח 100 שאנחנו יודעים, ונניח עוד 400 שאנחנו לא יודעים. עדיין בכל יום יש לך בשבוע האחרון 2,800 חולים קשים. אז אם 500 חולים נניח הגיעו מחול, אבל כל יום בישראל... 2,800 חולים קשים, 2,800 חולים מאומתים חדשים. רובם אסימפטומטיים. אבל עדיין, מזהים 2,800 ביום בישראל שאינם מגיעים מחול. אני לא בטוח שאני מסכים. אני מסכים איתכם שצריך לרוץ לסגר מלא, אבל אין ספק שאת חנויות הרחוב, את הקניונים, כל מוקד של התקהלות, כן. אין מנוס, למרות הנזק העצום, וזה גם המקום להגיד, את הנזקים מהווירוס אנחנו שומעים כל יום, כמה קלים, בינוניים, קשים, קריטיים, מונשמים, אנחנו עוד לא יודעים מה יהיה לטווח בינוני וארוך, הנזקים מהמלחמה במגפה, לסיום, נזקים של הסגרים. לסיום, פרופסור הלוי, בסופו של דבר, אין תיעוד לבלימה מוצלחת של נגיף הקורונה, כמובן חיסונים, אולי יהיה הראשון, מלבד סגר, להערכתך ולדעתך, צריכים ללכת לסגר בתקופה הקרובה? אני לא חושב שאנחנו בשלים לסגר מלא, שוב, אני מצטער שאני יכול... ריסון מהודק? ריסון מהודק, נראה לי בהחלט סביר ברגע זה. כלל ארצי. כלל ארצי, אני חושב שצריך, אם מדברים על סגירת בתי ספר, אני כן הייתי נותן לכיתות א' ד' ביישובים ירוקים ללמוד, סוגר אותם ביישובים אדומים. פרופסור יונתן הלוי, תודה רבה והמון בהצלחה. מחר ב-8 בבוקר בית החולים שערי צדק מתחיל במבצע החיסונים, חלק מפיילוט של 7 בתי חולים. תודה רבה שהיית איתנו והמשך שבוע טוב. ערב טוב. אני עכשיו רוצה לעבור איתכם באמת לסוגיות פוליטיות, משפטיות, שכמובן הם עדיין חלק מאיתנו. אנחנו מדברים על מספר ימים לפני שהכנסת אולי תתפזר ונלך לבחירות. רן ברץ, אני רוצה באמת לשמוע ממך, להערכתך, עד כמה המשבר עמוק ועד כמה באמת הפעם מדובר על הזקת אמת, או שמה, כמו שהיה בחודש אוגוסט האחרון, גנץ ונתניהו הסגרו את הדברים ביניהם תוך מספר שעות, וכל הסטרס הפוליטי היה לשווא. תראה, לדעתי רוב הלחץ הוא על גנץ, כי הוא היה המפסיד הגדול של בחירות. מצד שני, אני חושב שהוא באמת הגיע לאיזה מיצוי, יכול להיות שבכלל לא ירוץ, אני לא יודע, נראה שהם די מיואשים בכחול לבן, ומיצו את העניין, אשכנזי כבר אומר שרומזים בסביבתו, שהוא לא ירוץ בכלל, נראה שזה די הסוף מבחינתם, אז אני די חושש, האמת, אני לא רוצה בחירות, כי האמת שאני חושב שגם אפשר להקים ממשלת ימין, אם אנשים היו באמת שייכים לגוש הימין, יש מספיק כדי להקים ממשלת ימין, אבל מבחינת כחול לבן אני חושב שהם מיצו, הם לא רואים את עצמם בממשלה, הם לא רואים את עצמם בפוליטיקה, וזה הסיפור הגדול. כן. לא שום דבר, על הכל אפשר להסכים, על כל דבר אפשר להתפשר. נתניהו הוא אומן ההתפשרות, הוא עושה את זה כבר 11 שנה כראש ממשלה, הוא יודע להשיג הסכמים, הוא יודע לפתור מחלוקות, אבל פשוט כחול לבן לא מצליחים לעמוד בלחץ. כן, לימור, הערכה שלך, מה הולך לקרות בימים הקרובים? אף אחד לא מעז לנבא, נראה לי, בתקופות האלה, במיוחד ש... בוא נאמר שיש לנתניהו נטייה תמיד להפתיע את כל ה... בניגוד לכל התחזיות. אז אני לא יכולה להתנבא, אני רק יכולה להגיד ש...
המשך השיטה שבה נהגה כחול לבן, שהיא לוקחת חלק מהממשלה, אבל בעצם תוקעת מקלות בגלגלים לממשלה שהיא חלק ממנה, וכמעט בכל דבר היה נדמה לנו שיש כאן מפלגת אופוזיציה ולא מפלגת שלטון. זה בוודאי לא יכול להימשך. בפרט אני אומר שהנוכחות של אבי ניסנקורן במשרד המשפטים ועל ההתבטאויות שלו ועל ההתנהגויות השונות שלו שהן לעומתיות לכל דבר שהיה בהסכם הקואליציוני, זה עוד דבר שבהחלט לא יכול להימשך. לא רק להסכם הקואליציוני, הוא עשה במינוי שופטים, הוא עשה דברים שלא נעשו בתולדות ישראל לדעתי. נכון. כן, אז מיד הצהרת ראש הממשלה בשידור חי. קודם לכם אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה מיד לאחריה. אנחנו נהיה עם ראש הממשלה מבית החולים שיבא תל השומר. תישארו איתנו. שלום לכם, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו עדיין כאן במשדר המיוחד לרגל תחילת מבצע לתת כתף, במסגרתו אזרחי ישראל מקבלים סוף סוף את החיסון נגד נגיף הקורונה. מיד אנחנו נעבור להצהרת ראש הממשלה. קודם לכן, רן, אני רוצה לחזור אליך. בסופו של דבר היום במגרש הפוליטי, מלבד הליכוד וכחול לבן, יש לפחות שני מנהיגים ושתי מפלגות שככה עומדות ורואות את המתרחש. אני מדבר על המפלגה החדשה של סער ועל המפלגה של בנט, שצפויות להיות איזשהו אקס פקטור בבחירות הבאות. כן, תראה, קודם כל, תופעה מעניינת. אם אתה לוקח את החרדים, הליכוד וימינה, מספר המנדטים שלהם די דומה. זאת אומרת, לא פה השינוי. השינוי הוא דווקא קורה במרכז, מרכז שמאל, וסער לוקח את הקולות משם. הקולות שהלכו לבנט עכשיו הולכים לסער, זאת אומרת, גוש הימין נשאר דומה בסך הכל, אבל זה קולות של כחול לבן בעצם. כן, כן, הקולות של כחול לבן מתפזרים, אבל מכיוון שסער אומר שהוא לא יושב עם נתניהו, אז בעצם זה לא משנה שום דבר, והבחירות האלה לא יועילו אם הוא באמת לא יושב עם נתניהו. כן. יועילו לפתור את הפלונטר של ממשלת האחדות הזאת. אבל האמת שאני חושב שזה לא מה שיקרה, אני חושב שכשיגיעו הבחירות, המרכז שמאל ייצר גם הוא מפלגות חדשות עם מועמדים חדשים, והם ייקחו קולות גם מסער וגם מבנט. כן. לכן בסוף כל הדבר הזה פשוט יהיה פסיק בהיסטוריה של הבחירות בישראל, כמו הרבה מפלגות אווירה שקדמו. שנייה רגע, לימור ורן, רוצה רגע לקטוע אתכם דיווח שמתקבל זה עתה. פצוע מידוי אבנים ליד תפוח. רכב ישראלי נרגם באבנים על ידי מחבלים ערבים. כתוצאה מכך, גבר כבן 25 נחבל מאבן שפגע בצלעותיו, הוא כרגע מוגדר פצוע קל, בהחלט אירוע חמור מאוד. כן, לימור. טוב, זה ככה עצוב. כן, מחזיר אותנו, כן, מחזיר אותנו בחזרה למציאות וכל ה, אתה יודע, זה עוד יותר מחזק את מה שרציתי להגיד, על המצב הטרגי של הימין, שכבר יש רוב ברור. סליחה שאני קוטע אותך, אנחנו עוברים כעת שוב, סליחה. לא, זה בסדר, אני אספוך את ההתנצלות. בואו נראה, יולי אדלשטיין, שר הבריאות. כן, אז שר הבריאות קיבל את פנקס החיסון, שמבשר שהוא קיבל את החיסון לקורונה בהצלחה. מסתמן שאזרחי ישראל אשר יעברו את החיסון יקבלו את הפנקס הזה, שלפי מה שפרופסור גרוטו אמר לנו בריאיון לערוץ 20, הפנקס הזה בעצם אמור להעניק כניסה למקומות הומי אדם. Okay. ובהחלט, אם לא יהיו סנקציות כנגד מי שלא מתחסן, אז אולי יהיו איזשהם הטבות למי שכן מתחסן. יש לי ביקורת על המערכת, כי צריך לתת ככה כן. את הפנקס אחרי החיסון השני ולא הראשון. אבל בסדר, בשביל כן. השואו זה בסדר. כן. רשמנו ונעביר להם את זה הלאה. כן, לימור, סליחה שקטנו אותך שוב. כן, לא, אז אני אומר, אני חושבת שיש מצב מאוד טרגי היום בגוש הימין, אני אקרא לזה כרגע, למרות שכאן פה יש הרבה הסתייגויות בדיוק מה זאת מפלגת ימין. אבל נתחיל עם מצב הגוש, כשסוף סוף ברור שיש מעל ל-60 מנדטים לגוש הימין, לפחות 65 לפי רוב הסקרים, אז מתחילים כן, ההסתייגויות והטעמים, וכולם מפתחים כל מיני העדפות אישיות ולא ענייניות, שבסופו של דבר יפגעו ביכולת להקים פה אי פעם ממשלת ימין אחת אחידה ויציבה. ואני אסביר.
ימין זה לא משהו גנטי. זה לא שאם נולדת ימני, אתה ימני כל חייך, ואם היית פעם בליכוד, אז כן, אז אתה, כמו מאיר שטרית, תמשיך ללכת ולדבר על הליכוד באולפנים, כי פעם היית בליכוד. לא. השאלה בסוף, באיזו מפלגה אתה נמצא, ואיזה אידיאולוגיה ואיזה דרך אתה מוביל. ואם האידיאולוגיה שלך היא קודם כל פרסונלית, כלומר, קודם כל רק לא נתניהו, אז המשמעות היא שזה בכלל לא משנה מה הרכב הקואליציוני, כן, הימני שיעמוד לנגד עיניך. אתה תבחר קודם כל בהרכב שנתניהו לא נמצא בו, כלומר, הליכוד לא נמצא בו, ואז זה אומר שאין סיכוי להקים ממשלת ימין. ולכן כל מפלגת ימין, במרכאות כפולות, שאומרת שהיא נגד ממשלה עם בנימין נתניהו, המשמעות היא שהיא נגד ממשלת ימין. כן. נקודה. עכשיו מילה על בנט. רק בנט מילה לפני בנט, כן. עדכון ממשפחת ביטן של חבר הכנסת דוד ביטן, מוסר את ההודעה הבאה. בהמלצת הצוות הרפואי הוא ממשיך להיות מחובר למכשיר האקמו, מכשיר שלמעשה מחליף את פעולת הריאות והלב, הוא מתקשר עם סביבתו, מצבו מוסיף להיות קשה, אך יציב, המשפחה מבקשת להמשיך ולהתפלל לרפואתו. כן, רפואה שלמה לחברת הכנסת ביטן. כן, רפואה שלמה ובריאות שלמה, ומסכנו שהמחלה הזאת היא מחלה מאוד מאוד קשה למי שחשב שאפשר להקל ראש בחודשים הספורים שנשארו לנו. אני אומר מילה לגבי ימינה. ימינה לפני ההיפרדות, התנתקות של גדעון סער מהליכוד, הורידה, הצירה שהיא מורידה את שני הדגלים שלה, גם את הדגל המשילותי וגם את הדגל הלאומי ימני שלה, כי הדבר היחיד שצריך לדבר עליו בארבע השנים הקרובות הוא רק הקורונה. ובטח ובטח כשביידן נמצא בבית הלבן, הם תרחו להגיד, זה לא ממש עומד על הפרק הסוגיות המדיניות. והיום ימינה מבינה שהיא עשתה טעות, כמובן, פוליטית, בכך שהיא קיפלה את הדגלים, כי אוטוטו, עוד שלושה חודשים, אני מניחה שהקורונה תהיה מאחורינו, נוכל לחגוג במובן מסוים את החזרה לשגרה, אבל בסוף נשאר עם הסוגיות האידיאולוגיות האמיתיות. לסיום, נושא אחרון בזמן שנותר לנו, רן, השבוע, הבשורה של ממש, בית המשפט מורה לפרקליטות למעשה לתקן את כתב האישום בתיק 4000 עד לסוף החודש. עד כמה מדובר פה באירוע דרמטי, ומה אמור לקרות עקב כך. כתבתי על זה מאמר בטור שלי ביומן של מקור ראשון. זה אירוע מאוד דרמטי. הכתב אישום הזה נכתב על ידי בכירי 23 פרקליטים, כל הבכירים של הבכירים, מנדלבליט ושי ניצן וכו'. ובית משפט הורה להם לשנות משהו כמו חצי מהסעיפים בתיק 4000. זאת אומרת, לעשות רוויזיה שלמה בכתב אישום בטענה פשוטה. זה לא נראה כמו כתב אישום. בית משפט כמעט אף פעם לא מתערב, כי זה נחשב שיקול דעת של התביעה. איך נראה כתב אישום, ולא של, לא של בית משפט. אבל פה הוא מתערב, כי זה פשוט, הכתב אישום הזה, כתב אישום של אווירה. ואין דבר כזה בדין פלילי. בדין פלילי צריך הוכחות, צריך ראיות, צריך זמנים, צריך האשמה מדויקת לגופו של אדם. אדם זה עשה כך וכך, והכתב אישום הזה פשוט לא נראה כמו כתב אישום, והפרקליטות חטפה סתירת לחי, מצלצלת השבוע. אני מחכה לראות את הכתב אישום המתוקן ולכתוב עליו, כי לדעתי הם צריכים לעשות רוויזיה כל כך גדולה, שלא ברור מה יצא. אחד הדברים, אני שואלת אותך, רן, אחד הדברים שאמרו שהסיבה שהוגש כתב אישום אחד עם שלושה סעיפים, זה בדיוק זה. זאת הייתה אותה נמרות ואותה נמרצות לעשות את זה כשראש הממשלה, אגב, נמצא בבית הלבן, כן, היה פה גם איזשהו ערבוב של עניין פוליטי, אבל כי הם ידעו כנראה שתיק 4000, ואולי גם האחרים, לא מסוגל לעמוד בפני עצמו, וניסו בעצם לדחוף אותו לאותו כתב אישום, ודרך לא דרך. אבל זה יותר גרוע מזה, כי היינו מצפים, תראי, הרי אנחנו רוצים שכולם יקבלו את אותו יחס, אבל עדיין אנחנו מצפים שראש ממשלה לא יקבל יחס יותר גרוע מבחינה משפטית. זה בדיוק מה שקרה. הם רצו הרבה יותר מהר בכל תיק אחר, הם לא שאיפו, אין להם הקצוות, אין קצוות, כן, בית משפט מסתכל, והוא אומר, יש פה בליל של דברים, לא ברור מה אתם מאשימים, זאת אומרת, זה לא שברור מה, את מי אתם מאשימים ועל מה, לא ברור מה כתב אישום. קחו, תעשו שיעורי בית ותחזרו. אני, בוא נגיד, במערכת הגונה הייתי מצפה שהתיק הזה יחזור בלי אישום בשוחד, כי די ברור שאין להם את המינימום הנדרש. אפשר לשלוח אותם לקרוא את הכתבות של גלעד צפיק, ולעשות השלמה של המיפוי של כל הכתבות שהוא עשה בוואלה, שלא מצא בהם שום דבר. בואו נראה דברים שאמר לפני זמן קצר, מבית החולים שיבא תל השומר, ראש הממשלה בנימין נתניהו. הקפדה על הכללים, וגם בהליכה להתחסן, אנחנו יוצאים מזה, וייתכן מאוד שאנחנו נהיה המדינה הראשונה בעולם שיוצאת מזה. אז בואו נעשה את זה יחד. עברנו מלחמות יחד, עברנו משברים יחד, נעבור גם את הקורונה יחד. תודה רבה לכם. יכולו להתחסן. כן,
אז ראש הממשלה בנימין נתניהו אומר, עברנו מלחמות יחד, נעבור גם את נגיף הקורונה ביחד, וכפי שהוא אמר, ממש מיד לאחר שקיבל את החיסון, זריקה קטנה לאדם וצעד לבריאות של כולנו. אני רוצה להודות ללימור סמיאן דרש, שהיית איתנו הערב, וכמובן רן ברץ, תודה רבה. שתי תקוות, אני אסיים בשתי תקוות. כן? אחד, שהחיסון יהיה אפקטיבי, ושתיים, שכל האנשים שקוראים לעצמם ימין, שנמצאים בכנסת, יבואו לקואליציית ימין, ויש לנו שלוש ומשהו שנים בשביל הדבר הזה. אם, אגב, לא אם, צריך בחירות בכלל. אם זה יקרה, על פי הסקרים, אנחנו עם יותר מ-80 ומשהו מנדטים, לדעתי לא, 80. לא, עוד לפני הסקרים, עכשיו, בכנסת הנוכחית. אפשר להקים ממשלת ימין היום. יש קשיים משפטיים, אבל בסוף הדבר אפשר להתגבר על הכל. ולכם, הצופים בבית, תודה רבה שצפיתם. בריאות איתנה לכולם. שבוע טוב. שבוע טוב.